ואנחנו עוברים אל האחד והיחיד, אז יאה, אני מקווה שהוא יכניס אנשים. שלום לכם אחים שלי, אני עוזי אבי ואני כיווני. אני טבעוני כבר חצי שנה, אבל הפסקתי לאכול חיות כבר לפני 9 חודשים. אני גם שחקן חוץ מטבעוני, וגם יש לי כלב מהמם בשם ג'ול, עם 3 רגליים, אבל אל תגידו לו את זה, כי הוא לא יודע את זה. זה מאוד מרגש אותי לעמוד מולכם היום כאן, אולם שלם, כמעט מפוצץ בטבעונים. בקונגרס הטבעונים השלישי. איזה הקלה, אין מריבות על אוכל היום, נכון? דיברתי עם מישהי לא מזמן שאמרה לי שהיא מאוד מעריכה את זה שאני טבעוני, ושאלתי אותה אם היא גם טבעונית, והיא אמרה לי שהיא לא בקטע של הגדרות, אבל היא לא אוכלת מוצרים מן החי. שבוע אחרי זה התקשרה להגיד לי, שהיא ממש רבה במשפחה שלה בארוחת שבת, והיא ביאסה לכולם את האוב, ואימא שלה נעלבה. אמרתי לה, יופי, עכשיו את יודעת שאת טבעונית. אז חבריי הטבעונים, אני חשבתי לחלוק איתכם היום חלק קטן מהשקפת העולם שלי על טבעונות, ואיך אני מרגיש שזה תרם לחיי. אפשר לשאול כמה אנשים פה דיברו אתמול או היום עם מישהו אחר על טבעונות? אתם יכולים להרים ידיים, אוקיי. זה כמעט כולם, זה נורא מעניין, התשוקה הזאת שאנחנו מנסים להביא אחרים אל השקפת העולם שלנו. התשוקה הזאת של ראיתי את האור, ואני גם רוצה שאתם תראו את האור. יש משהו נורא חי בזה, בהרמוניה הזאת. ואני מאמין שיש בכולנו תשוקה קבועה של הרמוניה לעולם שבו אנחנו חיים. כי תחשבו על זה, אנחנו שנים התנתקנו מהטבע, עברנו להיות יצורים אורבניים, שכחנו בכלל שאנחנו חלק מהטבע. ואני באמת מאמין שתרגול הטבעונות, ואני מתייחס לטבעונות כתרגול, בדומה לתרגול מיומנות או מדיטציה או יוגה, תרגול הטבעונות משחרר את התשוקה הקבועה הזאת להרמוניה עם הטבע והסביבה. והרמוניה בעיניי זה באזורים של עושר, ועושר זה משאלת ליבם של כולם, לא? כי תכלס, מה זה לאכול? לפני זה, ההרמוניה הזאת זה היופי בטבעונות בעיניי. אנחנו בטח נראה ונשמע פה היום סיפורי זוועות וסטטיסטיקות שאנחנו צריכים לשמוע, אבל אני חושב שראוי להתחיל לדבר על טבעונות קודם כל מהמקום החיובי. כי מה זה לאכול? לאכול זה לבחור. אנחנו צריכים לאכול מספר פעמים ביום כדי לשרוד, כדי להיות בריאים, כך שכל 3 שעות, במקרה האידיאלי כמובן, אנחנו צריכים לבחור ולהכניס לגוף שלנו דברים. והרגע הזה שאנחנו צריכים לבחור זה רגע מהותי. כי כשאנחנו בוחרים מה אנחנו אוכלים, אנחנו מתרגלים את המחשבה החופשית כמה פעמים ביום. מה אני אוכל? מאיפה זה בא? מה הצעד הבא? אבל אני הייתי קרניסט רציני, ואני חשבתי שאני כן בוחר לאכול בשר. אני חשבתי שאם הייתי בטבע, בטח הייתי אוכל בשר. עד שחשבתי על זה שאם אני אצא לטבע, אין מצב שאני אצליח לצוד בידיים איזה אימפלה או חזיר, בכלל איך תופסים אותם בכלל? אני רואה סרטים בנשיונל ג'וגרפיק, וחצי מהפעמים הלוויות לא מצליחות לתפוס את הבשר. זה ממש קשה להשיג בשר בטבע. וזה מה שאני אומר לקרניסטים שאומרים לי שגם האריות אוכלים בשר, וזו דרך הטבע. משווים את האריות אלינו כאילו שהאריה מגיע לאטליז השכונתי באפריקה ואומר למוכר, תן לי 750 קילוגרם גנו ו-200 גרם אימפלה, נפנק את הלהקה לסופש. לא, לא, לא. לאריות, או יותר נכון ללוויות במקרה הזה, אין את המותרות שמישהו אחר יעשה להן את העבודה השחורה, והם ישלמו על זה כסף. מי שלא יכול להשיג בשר בטבע, מת. ונגיד שאני הייתי מצליח לצוד, אני בטח הייתי נגעל למוות מלחתוך את החיה, ואם הייתי מצליח, אז הייתי צריך להרים אש ולהכין את הבשר לפני שיהיו רימות. זה סרט. רוב הסיכויים שאם הייתי נזרק לטבע בתקופה שהייתי קרניסט, הייתי מחפש לאיזה עץ בננות וסוגר את הפינה והופך להיות טבעוני ברגע. אבל זה לא קל לגבש מחשבה חופשית. בטח לא בעולם שאנחנו חיים בו היום, בו אנחנו מופצצים במסרים שיווקיים מבוקר עד לילה, עם תכנים שרוצים להכניס לנו למוח וגם לגוף. רוצים למכור לנו שעונים, בגדים, מכוניות, גאדג'טים, וגם בשר וגם חלב וגם ביצים, ונורא קשה להתחמק מזה. בטח ובטח כשאתה לא יודע את כל העובדות לגבי מה שאתה חושב שאתה יודע.
אני לדוגמה לא ידעתי שום דבר על תעשיית החלב עד שנהייתי צמחוני, שזה לפני 9 חודשים. רק אז בכלל טרחתי לברר מה לעזאזל הולך שם. הדימוי של החלב הלבן והיפה שנמזג לי לכוס החלב כשאני הייתי ילד, הוא רחוק שנות אור מהאמת הרקובה והמוגלתית על הטינה פרה מכוסה הצועה. אבל זה היה ממש לא מזמן. עד אז תייחו לי את האמת, ואני אפילו לא ידעתי על כך שלא יכולתי לבחור. ולמעשה, אני הייתי שבוי. הייתי מנותק מהאמת, והייתי מנותק מעצמי. האבסורד הוא שברגע שראיתי זוועות באינטרנט בפעמים הראשונות, אני המשכתי אחרי זה לאכול בשר. מכיוון שכבר הורגלתי שזאת המציאות, והרגילו אותי שאין דבר רע בזה, כן? בגיל 3, תאכל את הבשר שלך. ולכן אני מדבר על מחשבה חופשית. כי בעצם אני הייתי בהרגלים של אחרים ללא יכולת לבחור בעצמי. ומשהו נורא בזה, הוא שאם אין לנו מחשבה חופשית, אנחנו מנותקים מעצמנו ומהרגשות שלנו. אני הייתי במצב שבו הילד הקטן שלי שרואה את סרטוני הזוועה של שחיטת פרים ופרות, גריסת אפרוחים, קיטום מקורים, הפרדת עגלים, פשיטת אורות ושאר מיני זוועה, הילד הזה גסס. כי הילד הזה היה בצבא והילד הזה חי בעולם הלא פשוט שלנו והוא למד שבחיים יש דברים אכזריים. אכזריים כל כך שעדיף פשוט לא להסתכל ולהתעסק ולשרוד. שזאת הסכולה אחת. אבל זאת הסכולה של ראש בקיר ולי לא בא לחיות ככה. בא לי לחיות בעולם שאני יכול להסתכל ימינה ושמאלה וליהנות מהעולם, ואם אני רואה משהו שלא מוצא חן בעיניי, אז אני עושה משהו ואני משנה אותו. והילד הזה, זאת התשוקה הטבעית שלנו, הקבועה הזאת, לחיות בעולם הזה. ואצל רוב האנשים היא קבועה, ומפה בעיניי מתחיל כל החרא בעולם. כי כשאנחנו מנותקים מהרגשות שלנו, אנחנו בכלל לא יכולים להבדיל בין טוב ורע. וכשאני ישבתי ביוני האחרון בפורטוגל ברגע של נחת, וראיתי את כתבת התחקיר של אנונימוס יחד עם ערוץ 2 על משחטת דבח, הילד הזה התעורר לחיים. הוא בכה על ההתעללות חסרת הרחמים, על הברבריות שהוא בעל כורחו חלק ממנה, ואני מאמין בקרמה. החלטתי באותו יום שאני לא לוקח חלק בתעשיית הזוועה הזאת, שאני לא אמלא את כיסיהם של בעלי מפעלי השואה האלה. זה שחרר אותי לחקור ולהפעיל מחשבה חופשית. זה שחרר אותי לעשות את הבחירות שלי באוכל, כך עברתי לטבעונות, ואז הבונוס הגדול הוא שזה שחרר אותי בבחירות הפרטיות של חיי. ובכל ארוחה הילד הקטן שבי מקבל את זכות הבחירה. ובכל פעם הוא בוחר בחמלה. והמתנה הזאת עוברת אליי. והילד הזה מחזק אותי. הוא מחזק אותי להגיד את שלי ולחיות את חיי כפי שאני רואה אותם לנכון, ולא כמו שאחרים רוצים שיחיה אותם. הוא מחזק אותי להתנגד לתרבות השפע החמדנית שמקיפה אותי. הוא מחזק אותי להתעסק בדברים אחרים שהם לא אני. תתפלאו. שזה בכלל בונוס גדול בעולם הזה, בו אנחנו חושבים שהכל סובב סביבנו. אז אני רוצה להגיד תודה לכל התנועות והעמותות שעושות פעולות בשטח וברחבי הרשת. כך סחפתם אותי לעולם הזה. אני מקווה שעוד ועוד אנשים יבחרו באופן חופשי בבחירה המוסרית שהיא טבעונות. ולי נשאר לומר רק תודה.